מדברת לאה שיר אגד, מדיום מתקשרת לפי הקבלה. אני רוצה להגיד לכם שעניין החזרת האהבה הוא עניין מאוד רציני. הוא לא כזה פשוט והוא לא כזה כאילו להעביר זמן. עניין החזרת האהבה צריך להיות מומחה בקבלה, לדעת את כל סודות הקבלה. אני מעל 30 שנה לומדת קבלה מעשית, שזה אומר שאני יכולה לעשות דברים לפי הקבלה מאוד מאוד חזקים. אני יודעת כמדיום חזק להיכנס לליבו של גבר, לדעת מה הוא מרגיש, לבדוק את החיבור ביניכם. האם יש חיבור? האם יש אהבה? קודם כל צריך לדעת לא מה אתם מרגישים, אלא האם לפי הקבלה החיבור ביניכם נותן את הקישור הזה שיכול לעשות בהמשך עם העבודה שלי חיבור מעולה, שייתן לכם לאהוב, להרגיש, להתחבר ולהיות בזוגיות. העבודה הזאת שאני עושה היא עבודה שלוקחת זמן, לא הרבה, אבל היא לוקחת זמן, כי אין דבר כזה לעשות משהו ומיד לקבל תשובות. אני מדיום מתקשרת. השם שלי לאה שיר אגד, ואני יכולה לעזור לכם כי אני גם יודעת ללוות, להסביר הכל לפי המודעות של הקבלה, איך לטפל, מה לענות, מה אסור לעשות לכם סוויץ' בראש, שתדעו איך להתנהג ואיך לעשות דברים נכון, כדי שתצליחו בכל הדרך ותגיעו למטרה. כתוב פתגמנו של חכמנו זיכרונם לברכה, לא טוב היות האדם לבדו. שיהיה לכם יום נפלא. כל טוב.